אומר מרן השולחן ערוך, בערב יום הכיפורים אין לו לאכול אלא מאכלים קלים להתעכל, כדי שלא יהיה שבע ומתגאה כשיתפלל. דהיינו, שהיום לא רק שיש לנו מצווה לאכול במשך כל היום, אלא רבותינו גם נתנו לאדם איזה דברים רצוי לאכול ואיזה לא. שהכלל העיקרי הוא שאדם צריך לאכול מאכלים שהעיכול שלהם הוא קל, גם כדי המאמץ לא יעיק עליו, אבל בעיקר מרן אומר כדי שלא יהיה שבע או מתגאה כשיתפלל. דבר שהעיכול שלו ארוך, אז ממילא אדם מרגיש שבע הרבה זמן, ואנחנו צריכים ביום הכיפורים שהאכילה רק תחזיק אותנו, תקיים אותנו, אבל לא שאדם ירגיש שהוא דשן ורגוע. וכן אומר הרמה, אין אוכלים דברים המחממים את הגוף כדי שלא יבוא לידי קרי, וכן אין לאכול מאכלי חלב, אך בסעודת שחרית נוהגים לאוכלה. זאת אומרת, כל ההגבלה שנתנו רבותינו לגבי סוגי האוכל זה דווקא מחצות היום והלאה, סעודה מפסקת או סעודות שקודמות לה. אבל בבוקר אדם יכול לאכול מה שירצה, כיוון שיש לפניו את כל היום. יש ספרי המקובלים שאומרים לאכול 7 סעודות במשך היום הזה. 7 סעודות שכאלה שמתחילים כבר מהלילה, לפי דעה אחת במערשה במסכת כתובות, שמצוות האכילה כבר מתחילה מאתמול בלילה. אבל על כל פנים, היום כל אכילה ואכילה שאדם אוכל תקיים מצווה, שיש שיטות כפי שראינו בשבת שהיא דאורייתא של אכילה בערב יום הכיפורים, וכאמור לא יכביד על עצמו באכילה שהיא אכילה גסה, אבל על כל פנים ישתדל לאכול במשך כל היום. אדם שהוא שותה מים במשך כל היום, כל 20 דקות, חצי שעה שותה כוס מים, הצמאון יעבור לו בקלות, לא יצמא הרבה במשך יום הכיפורים. דיברנו בשבת, אמרנו שכל מיני סגולות להקל מעליו את הצום שעשה אותם לפני כן, הן מותרות לפי ההלכה, אין בדבר הזה שום איסור כלל. מרן השולחן ערוך אומר, מקום שנוהגים להדליק נר בליל יום הכיפורים מדליקין. אנחנו נוהגים שמדליקות הנשים נרות כמו בשבת, מדליקות מברכות עליו להדליק נר של יום הכיפורים. השולחן בבית אחרי סעודה מפסקת שמים עליו, פורסים עליו מפה לבנה כמו בשבת. רצוי להשאיר נר נשמה דולק במשך כל היום כדי לברך עליו בורא מעורה האש בהבדלה במוצאי יום הכיפורים, שרצוי שיהיה נר ששבת. וגם בחדר שאדם ישן בו ישאיר שם איזה מנורה קטנה שהיא דולקת. זה לגבי הדלקת נרות ביום הכיפורים. דיברנו על העניין של תפילה בערב יום הכיפורים, שיש מצווה לדעת מרן השולחן ערוך ללכת לטבול במקווה היום. אפילו הפשטנים הגמורים שלא טובלים במשך השנה, אבל בערב יום הכיפורים זה דבר שנפסק להלכה בשולחן ערוך. לגבי הזמן התפילה, לפני הצהריים, אחרי הצהריים, לפי ההלכה לדעת מרן השולחן ערוך אין חילוק בדבר. המקובלים ממליצים לעבור את חצות היום, אבל לפי הפשט אין חילוק אם אדם ילך עכשיו מיד אחרי התפילה או במשך היום, אבל להקפיד כן ללכת לטבול במקווה. מי שלא יכול ללכת למקווה מאיזושהי סיבה, יש אנשים שלא עלינו סובלים מכל מיני מחלות ברגליים, פחדים שאיזה חיידק או משהו כזה, בפרט אנשים שסובלים משושנות וכדומה, אז שיתרחץ בבית שלו, ישפוך עליו 9 קבין של מים, וזה נחשב לו כמו טבילה במקווה. 9 קבין של מים זה 12 ליטר. שופך עליו, איך ישפוך? לא חייב לקחת דלי וישפוך עליו. יפתח את הברז, יעמוד כמה דקות, יעשה שיעור בערך כמה זמן לוקח למלא 12 נטלות של מים שאנחנו נוטלים בהם את הידיים. זה הזמן שהוא צריך לעמוד מתחת לכילוח של המים, וזה במקרה שהוא לא יכול ללכת למקווה, נחשב לו גם כן כטבילה. כל הדברים האלה הם רק הכנות באלמה, אבל העיקר העיקרי הוא שהאדם יערער בתשובה, יחזור בתשובה שלמה, שהקדוש ברוך הוא בעזרת השם יתברך ירצה את תפילותינו. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן. רבי חנניה בן עקשיא אומר, יצא הקדוש ברוך הוא לזכות ישראל, לפיכך ריבה להם תורה ומצוות, שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו, יגדיל תורה ויעשה.